בוקר טוב, תודה אודי. בקשתי לומר כמה דברים בקצרה על המחר האסטרטגי והביטחוני, ובחרתי בעיקר לפתח שני נושאים שיכולים להשפיע על המחר האסטרטגי במובן הזמן, במובן המטאפורי. אחד, על מה שעובר בשכונה המאוד מורכבת שלנו, שנקרא בכל מיני שמות שאולי ביטאו חלק מהעמדות של המגדירים, כמו האביב הערבי והחורף האסלאמי. אני מעדיף לקרוא לזה הטלטלה העמוקה, ממש השינויים בעיניי, הטקטונים שעוברים על שכנינו ממזרח הקרוב ואולי גם הרחוק. אני אגיד לזה כמה מילים. אין ספק שהדבר הזה ישפיע על המציאות האזורית ועל המציאות האסטרטגית הביטחונית של מדינת ישראל. הייתי אפילו אומר שזה כבר משפיע. והנושא השני שאני אגיד עליו כמה מילים, ועל שניהם אולי נדבר אחרי זה בפאנל, זה כמובן האתגר האיראני, שלפי דעתי מציב לנו אתגר כפול. אנחנו רגילים לדבר בעיקר על האיום, על האתגר הגרעיני שהאיראני מציבים לנו, אבל אני חושב שגם המדיניות האיראנית עוד לפני כן מציבה לנו אתגר, לנו ולאזור, לכל אלה שחותרים ליציבות ולמציאות של הסדרים, מציבה לנו ולשכנינו אתגרים שמשפיעים על המציאות, ועוד השפעתם אני חושב תהיה ניכרת גם בהמשך. אני פחות אדבר על השחקן הישראלי, שגם אין ספק שלמדיניות הישראלית יש השפעה על עיצובו של המחר הזה. אני אגיד אולי על זה כמה מילים בהמשך. קודם כל אני רוצה לדבר על הנושא הערבי, סערה שהעולם הערבי עובר. אני חושב שזה שינוי בסדר גודל טקטוני. באמת, דבר שקורה, אני חושב, אחת למאה שנה. אני חושב שאי אפשר להתעלם מהתהליך הזה ולומר שזה עוד איזה סוג של הפיכה, נניח נוסח ההשתלטות של הקצינים הצעירים בשנות ה-50 על חלק מהעולם הערבי בעיקר. העליות של המשטרים בזמנו של נאצר ובסוריה ובמקומות אחרים. ראשית אני רוצה לומר לקח, אני חושב שהוא רלוונטי לכולנו כשניגשים לסוגיה של לנסות לחזות את העבר, את העתיד. קודם כל, מגבלת החיזוי. אני חושב שזה יהיה נכון לומר, ואנחנו צריכים להודות, שאנחנו לא צפינו את השינוי הזה. אני לא מכיר מישהו במערכת הביטחון שצפה שנראה במצרים את מה שראינו. אני כבר לא מדבר על מדינות יותר רחוקות. מצרים, שכנתנו מדרום. אני עדיין זוכר שעומר סולימן מבקר כאן חודשיים או חודש וחצי לפני שרואים את מובארק בכלא, בבית משפט. השאלה אז הייתה מי יחליף את מובארק. מי שזוכר, מובארק היה לקראת בחירות. והיו כל מיני תרחישים על בנו, גמל, יחליף אותו, עומר סולימן יהיה ממלא מקום. וחודשיים אחרי זה כולנו ראינו מה קורה. יותר מזה, אני חושב שחשוב לומר, אני הייתי עדיין בתפקיד שזה קרה, שאלו אותי במידה רבה של צדק, אולי אפילו בביקורתיות, תגיד, איך לא חזינו את זה? אז אני אמרתי למי ששאל, נכון שלא חזינו את זה, אבל אם זה מהווה איזה נחמה למישהו, גם המצרים לא חזו את זה. הרמטכ"ל המצרי באותו זמן נמצא בשיחות בוושינגטון עם עמיתו האמריקאי, ועושה דרכו חזרה לקהיר. אני חושב שטמון בזה לקח, משום שקשה, קשה לחשוב על מה שיקרה מבלי להבין את הדבר הזה. מעטים חזו בכלל מה יקרה למובארק, רבים הספידו את אסד בנפילה מהירה והוא עדיין לא נפל, ומשום שבעיניי התהליך הזה לא הסתיים. אני חושב שאף אחד בעולם הערבי לא מחוסן בפני התופעות האלה. מספיק שנחשוב על ירדן למשל, שהיא בעלת חשיבות אסטרטגית מהמעלה הראשונה לישראל, או על מדינות המפרץ, שגם הן לא מחוסנות, אגם שרק ראינו ניצנים פה ושם בבחריין, במקומות אחרים, שנכסיותן של אותן מדינות, בוודאי למערב, היא עצומה. לא שמצרים לא חשובה, אבל בוודאי, תחשבו על דבר כזה שעובר במדינות המפרץ, עם מקורות האנרגיה וכל ההשלכות שיש לזה, גם על הכלכלה העולמית, גם על המציאות האסטרטגית, וכתוצאה מזה גם עלינו במגוון רחב של נושאים. אז אני חושב שהתופעה עדיין בעיצומה, ואנחנו צריכים לחשוב במונחים מה קורה אם זה יקרה במדינות אחרות. אני חושב שלישראל הדבר הזה מציב גם סיכונים וגם סיכויים. ישראל באופן עקרוני העדיפה תמיד שעל גבולותיה יהיו משטרים יציבים.
מישהו פעם חידד את השאלה גם על אופי המשטרים. אז אני רוצה לומר שישראל תמיד העדיפה יציבות המשטר על אופי המשטר. אני חושב שחשוב מאוד שנהיה מוקפים בדמוקרטיות, אבל אנחנו קודם כל העדפנו שבגבולות שלנו יהיו מדינות עם יציבות, עם accountability, עם אחריות, עם כתובת ברורה. אני חושב שאחד החששות של התופעה שאנחנו רואים בעולם הערבי שיכולה לעצב את המחר, זה fail state, מה שנקרא מדינות כושלות. החלשות של המשטר המרכזי באופן כזה שיאפשר מרחב פעולה יותר גדול לגורמים הקיצוניים וגורמי טרור. אם תראו במצרים, זה פחות או יותר מה שקורה. החלשות של המשטר המרכזי מאפשרת פעילות גוברת והולכת מסיני, אתגר שיגבר למדינת ישראל וחייב אותנו לגבש לכך מענה עם כל המגבלות שיש בהן. שלא נדבר על הריסונים. אנחנו העדפנו משטרים יציבים, וצריך להודות שמובארק, גם אם הוא לא היה דמוקרט, הוא בוודאי לא היה ציוני, אי אפשר להתעלם מהקביעה, לדעתי, שבשלושים השנה האחרונות מובארק היה עוגן של יציבות בכל מה שקשור ליציבות האזורית. ובמובן הזה, ההתפתחויות במצרים יכולות להיות התפתחויות לרעה, למי שחותר ליציבות ולמציאות של הסדרים וביטחון אזורי ושלום אזורי וכל מה שזה אומר, אפילו בהקשרים קונקרטיים של ישראל בנושא הפלסטינים. אני לא יודע כמה מכם עדיין זוכרים את התפקיד של מובארק בהסכמי אוסלו, בלי לשפוט אם זה היה טוב או לא. כשערפאת התקשה לחתום על הסכמי אוסלו, מי שזוכר את מובארק גורר אותו לשולחן, ואפילו עם איזה ביטוי לא פרלמנטרי נדמה לי, ומכריח אותו לחתום. תנסו לחשוב על נשיא מצרי היום, האם הוא יפעל בכיוון הזה או לא, איזה תפקיד הוא ישחק. אני חושב שבמובן הזה יש לנו איזה חשש של התפתחות לא לכיוון הרצוי. הדבר השני שיכול לקרות כתוצאה ממה שקורה בעולם הערבי, לא רק במצרים ובסוריה, זה עלייה של משטרים רדיקליים קיצוניים. אני חושב שמה שקורה במצרים כבר די מתאים למה שההיסטוריה לימדה אותנו לגבי מהפכות, שלא מעטות מהן נחטפות על ידי ארגונים יותר מסודרים, אחרים. נדמה לי שזה די מה שקורה במצרים, אני לא בטוח שזה יישאר ככה, ואני חושב שמצרים נדונה לאיזה אי יציבות מתמשכת. אני חושב שהסיפור לא נגמר שם, אבל החשש הזה בפירוש קיים, ואני חושב שמשטרים כאלה שהם יותר רדיקליים לא יתרמו לבעיית היציבות האזורית, שגם ככה, גם ככה היא מאתגרת. לעומת זאת, יש גם סיכויים. למשל, אני חושב ששינוי בסוריה, מתישהו יקרה, היעלמותו של אסד, נקרא לזה באופן קונקרטי, יכול לייצג גם סוג של סיכוי. אין לי ספק שהיעלמותו של אסד יחליש מאוד את הציר האיראני-סורי-חיזבאלאי הקיים היום. די לשפוט בהסתכלות על הדאגה האיראנית המאוד גדולה, וגם של חיזבאללה, מהאפשרות שאסד ייעלם. תפקידו של אסד במובן הזה הוא יותר גדול ממה שנתפס לפעמים לעין. לא רק שהוא בין הברית העיקרי והאזורי ברמה המדינתית של איראן, בניגוד לדימוי המקובל, מרבית הנשק של חיזבאללה מגיע ממחסנים צבאיים סורים. הכסף בדרך כלל מגיע או מחיזבאללה או מאיראן, אבל הציוד עצמו, ארסנל הנשק של הטילים, כל מה שמדריד אותנו ומדאיג אותנו עם טווחים יותר גדולים, בעיקר מגיע מחסני הצבא הסורי. קשה לי לחשוב על ממשלה, גם אסלאמית סונית, שנוהגת כך בעתיד. אני חושב שיש פה פוטנציאל לשינוי של בריתות אזוריות, ובמובן החיובי למדינת ישראל, לא רק במובן השלילי. כמובן שיש גם דאגות נוספות בכל מה שקשור לסוריה, מכסים את זה בתקשורת, מארסנל הכימי שלהם ודברים אחרים, אני לא אתעכב על זה יותר מדי. יש גם גורמים מרסנים, אני חושב שמשקל גדול מאוד בכל השינויים שקורים בעולם הערבי יהיה לא רק לרצון של הצעירים או של ההמון, אלא גם לכלכלות. הכלכלות ישחקו משחק מאוד מרכזי, אני חושב שבמרבית המקומות, כגורם מרסן. אני זוכר שבמפגשים שהיו לנו עם הצבא המצרי מיד אחרי ההפיכה, האתגר הכי גדול לדבריהם שניצב בפניהם, כמי שמנהל את מצרים מאז וכמעט אפשר לומר עד היום, ואני מצטט, זה בא משפט מהרמטכ"ל המצרי, זה איך לאפות כל בוקר 90 מיליון פיתות לכל האזרחים במצרים. והבעיה הזאת של הכלכלה, מי שמסתכל על רזרבות מטבע החוץ המצריות, מי שמסתכל על מה שקורה עם התיירות,
מה שקורה עם קורות ההכנסה שלהם, מבין שלכל משטר במצרים, עם נשיא כזה או נשיא אחר, האתגר של לענות על הציפייה, של שיפור הכלכלה, יצירת מקומות עבודה, יהיה אתגר אדיר, גדול. היו כאלה שהרחיקו לכת ואמרו שבגלל זה האחים המוסלמים אפילו לא יגשו לבחירות לנשיאות, משום שהם לא רוצים להיכשל. זה השתנה בינתיים, אבל אין ספק שבכל המקומות האלה הכלכלה יכולה להיות גם סוג של מנוף. עיין הסיוע הישראלי האמריקאי למצרים ומקומות אחרים, איזה סוג שיכול, של גורם מרסן. כך או כך, אני חושב שהתהליך הזה הוא לא הסתיים, אני חושב שהוא עדיין לפנינו. הוא יגביר את אי היציבות שקיימת ממילא. ישראל צריכה להבין שההשפעה שלה לנעשה בקעיר או בכיכר או בדמשק היא קטנה. אני חושב שההבנה הזאת קיימת במדינת ישראל. אני חושב שבסופו של דבר ההכרעה תהיה של המדינות עצמם, למעט אם תהיה מחר התערבות בסוריה, דבר שאני לא כך רואה. למעשה אסד מתנהג היום כאילו יש לו רישיון בינלאומי להמשיך ולפגוע בבני עמו כפי שהוא ממשיך ועושה, אם כי אני חושב התהליך בסופו של דבר יביא לירידתו מבמת ההיסטוריה במוקדם או במאוחר. מה כל הדברים האלה אומרים לישראל? אני חושב שישראל צריכה לחתור בתחום מדיניות החוץ שלה, צריכה לחתור להגברת השיתוף של הפעולה עם כל הגורמים המתונים, עם כל הגורמים שחותרים ליציבות באזור, בין אם זה במדינות המדוברות ובין אם זה מדינות אחרות. ניתן דוגמה, למשל, חשוב מאוד לשמר את ערוצי הקשר שיש לנו עם הצבא המצרי, זה כמעט ערוצי הדיאלוג היחידים שקיימים היום. חשוב מאוד בהקשר הזה, אני חושב, לשפר את יחסינו עם טורקיה, ואפשר לתת דוגמאות נוספות. אני פשוט רוצה לקצר. בתחום הביטחוני, אני חושב פרט למדיניות החוץ, בתחום הביטחוני אני חושב שהאתגר הישראלי המרכזי הוא זה עדיין לשמור על העוצמה הצבאית עם היתרון האיכותי של צה"ל, בתוך מציאות כלכלית וחברתית מאתגרת יותר. זאת בעיה פנימית ישראלית. כלכלית אני חושב שהסיבות מובנות, חברתית אני חושב שגם זה מובן, לא רק על הרקע של המחאות, אלא גם בהקשרים רלוונטיים של איזה פתרון יהיה לנו למשל לחוק טל. דבר שישפיע גם, אני חושב, על המחר הישראלי במובן החברתי ובטח של צה"ל. אני מזמן מחזיק בדעה שאנחנו צריכים לעבור למודל אחר. אני לא חושב שצריך לגייס את כולם, אני חושב שכולם צריכים לשרת במדינת ישראל, והסגנון צריך להיות צו שירות ולא צו גיוס. כולם מגיעים לבקום וירטואלי, צה"ל מקבל זכות בחירה ראשונה על בסיס קריטריונים שקופים ומקצועיים. כל מי שצה"ל בוחר, כי זה השירות החשוב ביותר, הולך לשרת. כל השאר הולכים לביטן ליד, כתוב עליו משטרת ישראל, כיבוי אש, מגן דוד אדום ומה שהמדינה תחליט, ואני מדבר על כולם, כולל הציבור הערבי. לא נתפס בעיניי למה בחור מטייבה או מטירה יכול להיות. לא נתפס בעיניי למה בחור מטיר המטייבה יכול להיות אח או רופא או רוקח בבית חולים מאיר או מאום אל פחם בבית חולים הלל יפה, והוא לא יכול להיות פרמדיק מתנדב במד"א. או לצורך העניין הציבור החרדי, שלצה"ל יש איתו ניסיון מצוין, ואני לא נגד עולמה של תורה, אני חושב שמאוד חשוב שהם יצטרפו למעגל של השירות ובהמשך למעגל של העבודה של מדינת ישראל. אפשר גם להחליט על מכסה, אפשר גם להחליט על מכסה של עילויים, אני אומר את זה לא בציניות, שבאמת ימשיכו ויפתחו את עולם התורה ואת כל מה שקשור בכך. יחליטו על זה גדולי התורה. בשנתו נתון של מדינת ישראל, לשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יש בערך 10,000 חרדים או 9,000 חרדים. אפשר להחליט שאלף, או אני לא יודע כמה שיחליטו, 1,500, ילכו ללמוד, יחליטו על זה גדולי התורה, כל השאר ילכו או לצבא או לשירות אזרחי. אני חושב שאפשר למצוא כאן פשרה, אפשר להטיל את המשימה הזאת על הצבא. הוא במילא מדבר עם מרבית הנוער בכל שנתון, למעלה מ-100,000, יש לנו 135,000 בממוצע כל שנה ילודה, אז הוא יכול להשלים את המשימה הזאת. זה דבר שנכון לעשות, וזה דבר אני חושב שהוא חשוב לא מהבחינה הביטחונית, הוא בעיקר חשוב מבחינת חוסנה של החברה ומבחינת הצדק. זה תורם לחוסן החברתי, ואני חושב שאת זה צריך לפתור. הנושא האחרון, איראן. על איראן, נשארו לי עוד שתי דקות? לא. לא.
איראן, אני אגיד רק בשתי מילים, אתגר, איראן מציבה לנו שני אתגרים. אחד, אני חושב, המדיניות האגרסיבית האיראנית שחותרת להגדלת ההגמוניה שלה באזור, זה ניסוח די מכובס לפעילות האיראנית מבחריין, עיראק, אפגניסטן, פקיסטן, כמובן בלבנון ומקומות אחרים, ובטח גם במצרים, ועד לאפשרות שהמשטר הזה עם המדיניות הזאת יהיה עם יכולת גרעינית. אני חושב שזאת מציאות שלא נכון לאפשר אותה. בקצרה, האסטרטגיה הנבחרת לפי דעתי זה לעשות את כל מה שאפשר מתחת לסף המלחמה על מנת להאט את התוכנית, לצרף לזה סנקציות כואבות, משתקות, עם איום של אפשרות, עם איום אמין של אפשרות פעולה צבאית, כמובן בעדיפות בגיוס והובלה של העולם, לא רק מצורך הפעולה אלא גם בגלל המערכה שאחריה. תודה.